שלום, ציירתי תפוחים, מעניין למה? כי תפוחים אנחנו אוכלים בחג ראש השנה, עם הדבש, נכון, אז ציירתי תפוחים. ועכשיו יש לי שאלה, כמה ציורים אתם רואים? אחד, נכון? מה רואים בציור? רואים שלושה תפוחים, ירוק, אדום כזה וקצת כזה ירוק בהיר, צבהב כזה, וזהו. עכשיו, בבקשה, אתם תהיו מופתעים, לנצום עיניים, לספור עד שלוש. לנצום עיניים, לפתוח, כמה יש לנו תפוחים? שלושה תפוחים, אבל יש לנו שתיים שלמים ואחד כבר חתוך, בבקשה. אז זה ציור השני פה יש לנו, מוסתר, היה ראשון, עכשיו שני. בואו נראה מה יש לנו עוד, לנצום עיניים, לספור עד שלוש, אחד, שתיים, שלוש, לפתוח, תראו, הנה, עוד ציור אחד פה מוסתר. אז כמה זה יצא? יצא לנו שתי תפוחים חתוכים, ואז אחד שלם. ובבקשה, עוד פעם לנצום עיניים. אחד, שתיים, שלוש. היי, לפתוח. אז מה עכשיו? יש לנו שלושה תפוחים חתוכים, וזה ציור רביעי. זה כבר ציור רביעי. אז תראו איזה יצירה, איזה יצירה מגניבה. בתוך ציור אחד, יש לנו אחד, שתיים, זה גם ככה יכול להיות, עוד אחד, תראו, ויכול להיות גם ככה. אז לא, אתם פשוט תעשו את היצירה ותזכרו כמה יש פה ציורים, כי זה ציור עוד אחר, כי יש ירוק, יש אדום, וזה חתוך, וזה יכול להיות גם ככה, זה עוד אופציה. אז, וזה גם יכול להיות, ככה זה כבר היה לנו, ככה זה כבר היה לנו, אז ככה, אז יופי, אז זהו, אני כבר התבלבלתי. אני מזמינה אתכם לנסות לעשות את היצירה הזאת עם הרבה, כאילו זה נראה ציור אחד, אבל מוסתר פה הרבה יצירות. זהו, בואו נתחיל. בבקשה, קשה להפסיק לשחק. אפשר ככה, אפשר ככה, אפשר ככה. אז בואו נצייר, בואו אני אסביר לכם איך אנחנו עושים. בסך הכל יש פה חלק שמדביקים, חלק של... אז בגלל זה אי אפשר להגיד שזה ציור, זה קולאז', זה בעצם יצירה. עכשיו, לצבוע, עוד פעם, בחירה שלכם, אני מאוד אוהבת את צבעי פנדה, פסטל שמן, אתם יכולים גם לצבוע בטושים. עכשיו, אנחנו צריכים שלוש עיגולים, שזה בעצם צורות של תפוח, שאנחנו צריכים להכין. פה אני לקחתי ירוק בהיר בהיר, אפשר גם לבן, אבל אני אבחר איזשהו צבע, שאתם תראו איך אני מסדרת את זה. אז לקחתי בריסטול, קיפלתי אותו כדי שהצורות יצאו לי אותו דבר בבת אחת, אז אני מקפלת את זה. עכשיו, איך מציירים תפוח? בעצם זה כמו חצי עיגול, אבל אפשר קצת לעשות פה איזשהו, לא יודעת, פינה כזו. ואז גוזרים, עכשיו אני אבדוק גם זה יצא לי או לא. עכשיו, ואז גוזרים, יצא לי, פה יצא לי כבר ארבע תפוחים, אני לא צריכה. דרך אגב, אפשר להכין שבלונה לכל ילד שהוא יעשה אחר כך? הנה, בואי נפתח כמה זה יצא לי. הנה, יצא אחד, שתיים, שלוש, מספיק לי. למה אני ממליצה לקחת או לבן, שזה אפשר לסבוע אותו, או צהוב, או בצבע ירוק? כי אם אנחנו פה מקפלים, אז יש לנו פה כבר מוכן. אני יכולה כבר פה, נגיד, לעשות, שזה כבר... תפוח חתוך. אז עכשיו אני מסדרת את זה עכשיו. אני מסדרת אחד, שתיים, נגיד אם ככה יהיו, על הצלחת אחר כך אני אצייר, ואחד שלם בצד, שזה גם אפשר לעשות ממנו חתוך, ככה. הנה, סידרתי ככה. עכשיו, פה אני בודקת. אם אני פותחת את זה, אז זה כבר אי אפשר לפתוח. אז אני מסדרת ככה, שאפשר לפתוח גם את השני. הנה, אז ככה אני יכולה לסדר. הנה, ככה אני יכולה לסדר. גם אני יכולה לפתוח את זה, גם אני, הכל אני יכולה לפתוח. עכשיו אני פשוט אסמן איפה אני רוצה, ונגיד, קצת אני אסמן, שזה, אם אני פותחת, שזה לא נוגע בתפוח השני, הנה ככה, ואז זה סתם, לא משנה, זה כבר אני יכולה להדביק איך שאני רוצה. זהו, עכשיו, מה שכן, אם אני מדביקה את זה בצד הזה, אז גם אני ככה יכולה לפתוח, אבל זה קצת לא הגיוני, כי הצלחת תהיה למטה, אז הגיוני זה ככה. אז יופי, ככה אני מדביקה. אני שמה דבק על הצד אחד, ואז מדביקה. למרות שפה סימנתי, אפשר גם פה נגיד ככה לעשות, ואז לסמן חצי אחד, וזה כבר יוצא לי
כאילו חתכו את התפוח, אז אני יכולה כבר להוסיף פה גרעינים, נגיד ככה, הנה זה כבר תפוח שחתכו. את זה אני גם מדביקה, גם פה הגיוני, אם אני מדביקה את זה ככה זה קצת לא הגיוני, זה לא יכול להיות ככה שעל הצלחת, אז זה ככה. אז אני גם פה כבר סימנתי, אז אני יכולה לשים פה דבק, או פה דבק, לא משנה. בעיקר שאני מדביקה רק חצי במצב מקופל, ככה, הנה עכשיו אחד, שתיים. ואז שלישי אני גם מקפלת, למרות שאפשר אחד בכלל לעשות שלם, או סתם לצייר. אם יש לכם כוח לעשות רק שתיים, אז אפשר לעשות רק שתיים. אז הנה גם אני שמה פה דבק, ואז מדביקה, ככה. יופי, עכשיו, זה כבר תפוח חתוך. הנה, אני מציירת גרעינים שרואים פה. זה כבר חתוך. מה שנשאר זה רק להמשיך לצבוע גרעינים. הנה, עכשיו, נו, ומה? אנחנו צריכים להחליט עכשיו באיזה צבע אנחנו רוצים תפוח. ופה בדיוק המקום של צבעי פנדה. עכשיו, קודם כל אני צריכה להמשיך. אז אני ממשיכה ישר בטוש, אתם קודם יכולים לעשות בעיפרון. נגיד, אני רוצה צלחת, אז צלחת בצורת אליפסה, הנה יש לי צלחת, אני גם אקשת את הצלחת באיזשהו ציור יפה, לא יודעת, סתם ככה קישוט כזה. גם, דרך אגב, אם אני רוצה, אני יכולה לצייר פה שולחן, וגם שכאילו על השולחן אפילו עומד צנצנת דבש, למה לא? הנה בבקשה, עומדת פה צנצנת דבש, ואנחנו נכתוב עליה דבש. דבש, ואפשר לצייר פה. זה איך שילדים רוצים, בקשה, אין שום בעיה, אפשר לצייר פה חמודה דבורה, שכאילו הולכת לייצר את הדבש ולשים פה, אפשר פה לצייר כאילו שזה רואים כפית, טיפות דבש, אפשר פה לצייר עוד תפוחים, שזה כאילו קצת רחוקים, אפשר לעשות בכלל דמיוני. על הרקע כבר, אם פה עשיתי ממש מציאותי, שולחן, צלחת, צלחת קטנטונת כזאת, ואז סתם שמיים וזה, כאילו זה על החלון, ליד החלון. אז פה אני ממשיכה. ופה משחק, כל המשחק פה, זה בעצם שעכשיו אני מוסיפה ענף, עלה. אני מוסיפה ענף קצת, עלה. אפשר גדול, אפשר קטן, איך שבא לכם. פה ושחור, נקודה שחורה כמובן. זה התפוח, יש לו. הנה פה גם נקודה שחורה, ואז פה עשיתי, פה עשיתי, אבל גם פה אפשר לעשות רק את הענף, ככה זה יצא, לא משנה. הנה, עכשיו מה שכן ממש אפשר להוסיף זה רק צביעה, וכמובן איך שמתחשק לכם, בצבעי פנדה, בפסטל שמן. עכשיו, צהוב, פה צהוב זה כאילו פתוח, אז אני פה אעשה, מתכוונת לעשות תפוח בצבע ירוק, ואז אני צובעת את כל התפוח הזה בירוק. ואני לא רוצה עכשיו להשקיע בצביעה, כי זה ייקח הרבה זמן. עכשיו, מכיוון שזה צהוב, הירוק על הצהוב יושב ממש ממש יפה. הנה, אז עשיתי, זה ירוק, הנה, קצת אני משאירה אפילו צהוב, זה כאילו אור, זה כאילו צל, ככה. עכשיו, אני יכולה גם לצייר. תפוח הזה, אני בוחרת לעשות תפוח בצבע נגיד אדום. אז אני עושה בצבע אדום, אותו דבר. עכשיו פה אני גם מסמן שזה תפוח אדום, שזה ממש ממש כיף. כאילו קצת רואים את הקליפה, שזהו, ואז אני ממשיכה. אפשר לערב צבעים, תראו פה, תראו ציירתי. אבל השקעתי בצבע, ישבתי צהוב, עובר ואדום, אחר כך כזה קצת אדום יותר כהה. גם פה עשיתי בהיר, צל, הצללה. וזה כבר עניין של הזמן, כמה אתם מוכנים להשקיע בצבעייה. אבל גם ככה, אם לא היה לכם כוח יותר מדי להשקיע, אז זה כבר, אבל בא לי להמשיך, אבל אני לא רוצה שאתם תשבו ותשתרם, שיהיה לכם משעמם לראות איך אני צובעת פה משהו. הנה, תפוח אדום, תפוח ירוק, וזה צהוב, אז זה אולי גם ירוק אני אעשה. אולי זה כזה סמית וזה יהיה ממש יותר כהה. סתם, יהיה אדום רק באמצע, כמו פה אני עושה בעצם, הנה אותה מחשבה לי, מה אני אעשה? כאילו ככה, ירוק, בואו ניקח ירוק יותר בהיר, יותר כהה, אני בכלל אצבע את כל התפוח בירוק, ואז עכשיו יש לי שלושה תפוחים שאני יכולה לשחק איתם. במצב אחד
ביצירה אחת זה שלושה תפוחים שאחד מסתיר את השני, אבל שלם אדום מסתיר את השלם ירוק, ובצד יש שלם ירוק. קצת אני מוסיפה פה, הרבה יותר יפה מתי שאנחנו עושים כמה שכבות ומערבבים צבעים וכאילו שמים צבע על צבע, זה הרבה יותר יפה, זה ממש עכשיו. ועכשיו אני יכולה לעשות גם יצירה השנייה, שזה אחד חתוך בצד, בלי צלחת דרך אגב, אפשר לצייר גם צלחת פנטומית כזאת שהיא יותר נעים ככה, צלחת. או אולי מפית, אני לא יודעת, כל אחד תמציא מה שהוא רוצה. הנה עכשיו, ויש ככה יצירה, ויש עוד יצירה של שתי חתוכים, כל התפוחים חתוכים, ואז לצבוע רקע. זה מה שנשאר לנו. זה בעצם היצירה שאני מזמינה לעשות יצירה עם הפתעה. למה עם הפתעה? כי יש לנו הרבה יצירות בתוך הציור אחד. הנה, יש ככה. אני כבר לא רוצה לעשות סדר. אתם תעשו ותראו כמה יש. כמה אפשר לעשות פה צילומים, נגיד. צילמנו ככה, זה יצירה אחת. צילמנו ככה, פה שכחתי לעשות שנייה. וככה זה יותר יפה פשוט, הנה. וכמובן צריך לצייר, לצבוע את כל רקע, הכל, צלחות, שולחן, תפוחים, רקע, אולי זה גם שמש יהיה. תמשיכו איך שבא לכם. אבל זה גם יצירה, גם משחק, גם כמה ציורים בתוך היצירה, כמה יצירות בתוך היצירה אחת. אני מקווה שאנחנו ניפגש בסרטון הבא, כי יש לי עוד הרבה רעיונות. תהנו מיצירה מגניבה הזאת. ואתם יכולים לשאול את אמא, אמא, כמה את רואה יצירות פה? ואז אחר כך, ועוד, ועוד. זה ממש מגניב. תהנו, נתראה בסרטון הבא.